שלום חברים יקרים מירושלים. אנחנו בפתח שנה חדשה, תשע"ט. והשנה שחלפה הייתה שנה מצוינת, גם למדינת ישראל וגם לקרן היסוד. חגגנו ביחד כולנו 70 שנה לעצמאות של מדינת ישראל. וגם בקרן היסוד, סביב הוועידה העולמית שלנו, חגגנו עם למעלה מ-1,200 איש ברחבי העולם. ביניהם למעלה מ-9 משלחות מאמריקה לטינית. בנוסף אלה שהגיעו לסמינר הבינלאומית של חטיבת נשים וסמינר קשר של דור המשך. יש לנו ביחד הרבה במה להתגאות עם ההישגים שלנו. גם השנה עומדת בפנינו שנה לא פשוטה, אבל אני בטוח שביחד קרן היסוד נביא את הכלים הנדרשים כדי לגרום לכך שגם השנה ביחד נצליח במשימה הלאומית שלנו. אנחנו מקווים גם שהמצב הביטחוני בארץ לא יחמיר, ואנחנו עומדים יד ביד עם תושבי עוטף עזה ותושבי הדרום בכלל, ביחד עם כל אזרחי מדינת ישראל, לחזק אותם ולהגיד להם שהם לא לבד. אני יודע שגם השנה אני יכול לסמוך עליכם, פעילי ותורמי קרן היסוד באמריקה הלטינית, ואני רציתי באופן אישי לאחל לכם, כל אחד ואחד, והמשפחות שלכם, שנה טובה, שנה מלא דברים טובים, שנה של בריאות, שנה של עושר ושנה של שלום. חג שמח מקרן היסוד ירושלים.